זה הקיר של הסלון, של הפינת אוכל. לא כל כך רואים את האפקט. רגע. ננסה להתקרב, לא רואים את האפקט. זה איגנסי צועק גול. דניאל משחק בווי. הנה דניאל הוא משחק בווי. הנה מיה. ומהר נלך לחדר. רגע מיה, אני מצלמת את החדר, שיראו את החדר. מצלמת את החדר, שיראו את החדר. זה צבע שוקולד, והנה המיטה עם המצעים החדשים. אנחנו כבר לא נשען על הרצפה. הנה. לא יודעת אם מצליחים לראות טוב או לא. והצבע של שאר הקיר הוא צבע קפה קונלצ'ה. וזה חום עם זהב. אם רואים טוב, זה חום עם זהב. והנה מיה. הנה מיה. תגידי שלום לסבא וסבתא. שלום, סבא. תשאירי להם שיר חמוד מהר, כי נגמרת הבטריה. תשאירי... כן. לא, תשאירי שיר חמוד. אני יודעת, מיה. והנה זה של וויפי. והנה המשפחה המשוגעת שלי. זה חיים פה, זה הצעקות, זה הטירוף. פשוט מטורף, פשוט מטורף. הנה הגוש רץ. איפה הגוש? וויפי, אתה מפחד? מההיסטריה? אתה מפחד מההיסטריה? אז ביי ביי, ואנחנו אוהבים אתכם מאוד. תגידו ביי ביי לסבא וסבתא. מיה? ביי ביי, דניאל, תצעק ביי ביי לסבא וסבתא. ביי ביי. ביסקל ברסה, אדיו, ביי ביי. תשאירי. venga. מי את מפריעה לדניאל לראות את הטלוויזיה? Campeons. איי. נפלנו? מיה, נפלנו? עכשיו תראי להם את הבטן השמנה שלך. תראי את הבטן שלך. תרימי את החולצה שיראו את הבטן. תעמדי בפרופיל. תסתובבי שיראו אותך. ככה, כן, שיראו איזה בטן שמנה. דובי, תזוזי מהטלוויזיה. מי את מפריעה לדניאל? ממש לא נורמלי. איך הילדים שלי יכולים להיות נורמליים אם יש להם אבא כזה? פשוט דפוק. וויפי בוא מותק, בוא. וויפי. בוא וויפי, בוא תגיד שלום לסבא וסבתא. וויפי. וויפי, בוא. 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 אז ביי ביי נשיקות. רגע, אני אסובב, אני לא יודעת אם רואים אותי. ביי ביי נשיקות לכם, ושיהיה לכם שבת שלום. הנה וויפי בא להגיד שבת שלום. וויפי באת להגיד שבת שלום? שבת שלום, שבת שלום. שבת שלום. כן? un רבינו. נכון, הנה רבינו, טלטלים של רבינו. Rabino. אוקיי, ביי ביי, אני מנתקת. זה מטורף.